משאית אוכל! משאית אוכל! משאית! או וואו! כולם כאן רעבים כמו תרמית בצוללת! הייתי צריך לאכול חרקים מתים כל הסוף שבוע! ויש להם טעם ממש נורא! אתה רוצה קצת? לא, אני בסדר. מר פלנקטון, למה תמיד נגמר לך האוכל בכל שבוע? טוב, אתה יכול להשים את קרב הקמצן. הוא קונה אוכל למחנה פעם בשבוע, ואתם אוכלים הכל עד יום שישי. תעשה חשבון. חשבון? בקיץ? וואו, ילדה, וואו. מי מסעית אוכל יפה? את, כן, זאת את. אני אדגדג לך את הדלתות. אני אדגדג לך את הדלתות. אוקיי, חמודונת. תראי לי את האוכל. נעליים? מי הזמין נעליים? אני אקח כפכפים זית וסוג הכזים כבושים. איפה מסעית האוכל? כי ברור שזו לא המסעית. מי שגדל זקוק למזון. כן, מזון. טוב, ילדים, אני לא יודע מה לומר לכם. לפעמים מסעיות אוכל צריכות לנסוע ולהיות מסעיות אוכל, ולנסוע נטול אופרת בטבע. עכשיו, אם תסלחו לי, אני צריך לסנדל את התפריט החדש. תסתלקו! אוקיי, חברים, אם אנחנו רוצים לאכול, כנראה נצטרך להקים צוות מיוחד ולצוד את מסעית האוכל. בואי נרגע ומהר, רגעת. אם צריך להקים פלוגת מבצעים, אנחנו אלה שצריכים לעשות את זה. כן, כי אנחנו המלווים, ואנחנו גדולים וחזקים. לצוד מסעית! לצוד מסעית! לצוד מסעית! בכל אופן, אני חושבת שאם נעקוב אחרי העקבות מהמשלוח של השבוע שעבר, נאכל ארוחת בוקר כבר בצהריים. אבל קודם, נצטרך לחמש את עצמנו. מחנה אלמוגים, סדרה חדשה.